אז מה קורה חברים? אחרי שמצאתי את הפתרון לבעיית פוקוס שהייתה ב-Z6 Mark 2 עם הדשת 2470 של סדרת ה-G של ניקון ופלש V860 Mark 3 שהלייזר שלו, האינפרה אדום בעצם, לא עובד על המצלמה הזאת, אז מה שקורה בעצם, מה שצריך לעשות זה את השלבים הבאים. בהגדרות פוקוס אתם צריכים להגדיר AFS, לא AFC, ובהגדרות השניות של הפוקוס אתם צריכים להגדיר AF-ERA, אוקיי, ואפשר, אם אתם מצלמים אנשים אז תעשו את זה על people, שזה יזהה אנשים יותר ומאשר חפצים סתם. וזהו, זה בכללי ההגדרות פוקוס. עכשיו, יש גם את ההגדרות שאם אתם רוצים לראות יותר פרטים במצבים חשוכים, כמו שאני הדגמתי לכם היום בבוקר, שזה כאילו מצב שאין אור בחדר לחלוטין, אז מה שאתם צריכים לעשות זה בעצם להגביר את הבהירות של העינית במצלמה, ואז בצורה הזאת המצלמה פשוט מגבירה את מה שהיא רואה בעצם בתמונה האמיתית, ואתם יכולים לראות יותר פרטים, אפילו אם יש איזה ממש פנס קטן באזור או באולם שאתם מצלמים בו, אז אתם באמת תוכלו לראות מה אתם מצלמים, ולא להתאמץ יותר מדי בלחפש האם אתם רואים בכלל את האנשים או משהו כזה. בלי קשר לזה, אתם צריכים להפעיל את תנועת העזר הירוקה שעוזרת למיקוד, וגם את התאורה שעוזרת למיקוד במצב של תאורה מאוד חשוכה, שזה אומר שברגע שאני נותן חצי לחיצה ארוכה, אז הוא מראה לי את כל הפריימים, הוא מראה לי אותם בצורה ממש איטית כזאת, סלואו כזה, ואני בעצם יכול לראות את התמונה בצורה מדויקת, כדי שאני יודע שאני מכוון על הפריים בצורה מדויקת, ולא זזתי יותר מדי ימינה או יותר מדי שמאלה, ואז כאילו נחתכים לי האנשים או משהו כזה. אז מה שאנחנו נעשה, אני בעצם מכבה את האור, ואני אראה לכם איך אני תופס תמונה ממש בשניות, ובנוסף, רק שכחתי להגיד לכם, עוד דבר שצריך לעשות זה להוריד את הערוד של ההדשה. כי הערוד, המגן שמש של ההדשה, חוסם את התאורת לייזר מלהגיע למרכז הפריים, ככה שאם יש לכם בן אדם במרכז הפריים שאתם מצלמים באותו רגע, אז פשוט לא תצליחו לפקס עליו את המצלמה עם הערוד הזה, ולכן חייב להוריד אותו. זה מה שצריך לעשות. עכשיו בוא נלך ונצלם. אני אחבר רגע את האור. עכשיו אני אכוון את ההדשה, אתם, כמו שאתם רואים אין שום אור בחדר, חוץ מהאור שיש לי פה על הפלש ומה שיוצא לי מהמסך של המצלמה, וכל מה שנשאר לי לעשות אחרי ששמתי את ההדשה על 70 מילימטר, לרדת לפוקוס, אני לוחץ לחיצה קצת ארוכה בהתחלה כדי לראות שאני מכוון במרכז על ההדשה, נותן חצי לחיצה, ובום, יש לי תמונה מפוקסת, כמו שאתם יכולים לראות, אני לא יודע אם אתם יכולים לראות, אבל אני אשתף את הדבר הזה כמובן בפוסטים שאני מעלה. טוב, אי אפשר לראות את זה, זה נראה לא מפוקס, אבל בכללי התמונה מפוקסת לחלוטין. אז כמו שאתם ראיתם, הפוקוס עובד. כל מה שצריך לדעת זה לתפעל את המצלמה. אני יכול להגיד לכם ששאלתי בכל הקבוצות בעולם שיש שקשורות לניקון את השאלה הזאת, והיה רק בן אדם אחד שהצליח להגיד לי משהו שקרוב לזה, אבל אני מאותו רגע, אני קצת שדרגתי את זה, ואמרתי שצריך להוריד את הערוד, כי הוא לא אמר לי את זה. והערוד זה דבר שהוא חוסם בעצם את התאורת לייזר, ועם הערוד הזה אין מצב לצלם בצורה הזאת במרכז הפריים, אם יש לכם בן אדם כלשהו שהוא נמצא שם, ולכן זה מאוד חשוב שהערוד הזה לא יהיה על ההדשה בכלל. כמובן, בהדשות אחרות, אולי זה לא הפריע, אולי זה כן הפריע, תלוי בציוד שלכם, פשוט תעשו ניסיון אחד בבית כדי לראות האם זה עובד, ואם זה עובד לכם עם הערוד אז תשאירו אותו, אם לא עובד לכם אז פשוט תורידו אותו ותעיפו אותו. מקווה שנהנתם, אני מאוד מקווה שלא פגעתי באף אחד בעניין הזה שאמרתי שזה לא עובד. אנחנו כמובן מנסים לפתור את הבעיה ולא רק להגיד אוקיי יש בעיה צריך להתמודד איתה ולהביא לדי מהצדדים וכל מיני דברים כאלה. אז לכן מאוד מקווה שעזרתי לכם ופתרתי לכם את הבעיה הזאת. ביי.